אז שלום לכולם, כאן אנחנו בעוד סרטון של קוואל בסטר. זה פעם יש לי קולט אבולוציה עוד מעט יש אבולוציה. כתבו לי בתגובות אם שווה לי לקנות קודם כמה קולטים, שאני לא אקבל עוד כמה 10 קולטים. כתבו לי בתגובות בבקשה. אוקיי, תפסיק לצפות שיתכנסו טוב לנו. אוקיי, אז אני לא יכול לעשות את זה. אני צריך קודם לעשות משחק. בואו נעשה משחק, נעלה קצת. אז שלי טובה, שלי מהר. כמה אני מקום ראשון. יהלומים וכסף. צריך לבחור, יאללה, אני יכול שלי עוד אחת. טוב, עוד כסף לא יזיק, יאללה בוא ניקח את בו. וואלה בו טוב. יאללה טוב לא, אל תקפו אותי. אוקיי, אני מקום ראשון עוד פעם. יאללה מהר, תעשי את זה, שלי. פה, אוקיי, אני מקום. עוד פעם מקום שלי. וואי, שלי טובה. טוב, הנה. יאללה, בוא נכסח אותנו. איך 11 כבר, וואו, תנו לי גלק. אוקיי, עוד פעם. שלי. הנה. מהר, תשים את זה. אוקיי. קודם כל צ'רי. אוי לא, כל טוב יותר. נו, תפסיקו לקופתי. יאללה, נו מהר. תן להם כבר. יאללה, בוא נכסח אותו. נסה לכסח קצת. בוא ננסה לעשות את זה באמת. לא. מהר, תעשה את זה. אוקיי, בואו ניקח את שלי. וואלה, שלי טובה בזמן האחרון כזה. שתי מכות, וואלה, מה זה? אוקיי, בואו נעשה שכן, רק התקפה בינתיים. צריך לקחת היינו רופאים. אוקיי, יאללה, בואו ניקח את... נו, באמת. אוקיי, לא, אול תעמוד לי. אוקיי, מקום רביעי, יאללה צריך איפה, אוקיי, אפיק, זה טוב. אוקיי, כמה כסף. יאללה בוא ניקח את כל באמת טוב. משהו להגיד שכל טוב, כי כל באמת חזק. אוקיי, וויץ' חזקה גם, זה מטורף. אוקיי, מצאנו עוד מישהו. הנה, מצאתי את עצמו ב... אוקיי, טוב.
יאללה, נראה לי שכדאי שתתחיל. אוקיי. אוקיי, מקום שני, לא הכפול. טוב, גם טוב. טוב, תודה לכולם על הצפייה. בואו נעשה רק כמה רגעים אחרונים. אוקיי, בסדר. 4 שלי. טוב, אוקיי. בבקשה, תחזיקו אצבעות. שצריך אותו, בבקשה. וואו, זה באמת טוב. אוקיי, שילמתי. עשיתי כמה קווסטים. 3 קווסטים. יש 2 מפתחות. מצוין. לא, רק שנייה. טוב, בבקשה, אתם יכולים לפרגן בלייק ובסאב, ואם לכתוב בתגובות מה עדיף יותר, בוסטרס או סקוודבסטר. אני אעשה לכם סרטונים, ותודה על הצפייה. תודה לכולם, ביי.